אני אמרתי שההשקעה ב-S&P זה לא השקעה סולידית ובטוחה כמו שמציגים את זה ברשתות, אלא זאת השקעה בסיכון שאתה יכול כמה שנים להרוויח, ואתה יכול שנה אחת להפסיד את הכל, כמו שהיה למשל במשבר הגדול 2008-2009. יש סיכון בהשקעה במדדים, ובכללי אין כזה דבר השקעה בלי סיכון. וחוץ מקריסת הבורסה ב-2008 יש עוד הרבה דוגמאות אחרות שאפשר לתת, כמו יום שני השחור, התפוצצות בועת הדוט-קום או אפילו הקורונה. אבל אז נשאלת השאלה, מה אתם יכולים לעשות שאין בו סיכון? פשוט לא להשקיע את הכסף שלכם ולתת לו לצבור אבק בבנק או במזומן. וככה אתם תבטיחו ב-100% שהערך שלו ירד בגלל האינפלציה. אז כן, אם אתם מתכננים להשקיע את הכסף שלכם לתקופת זמן קצרה, גם השקעה במדדים יכולה להיות מסוכנת. אבל אם אתם מנהלים בתיק ההשקעות שלכם נכון ומשקיעים במדדים רחבים לתקופת זמן ארוכה, הסיכון לא באמת קיים. ואם נסתכל על כל המפולות שהיו בבורסה לאורך כל ההיסטוריה, אנחנו נראה שתמיד בסופו של דבר השוק יתאושש בסוף. ויש כמה סיבות פשוטות ללמה השקעה במדדים זאת השקעה מנצחת לאורך זמן.